אני מזמינה לבמה את ארנו רודריג. ארנו הוא יהודי ציוני שעלה לארץ מצרפת לפני 8 שנים, ומאז הוא פתח פה יזמויות מרשימות בצפון ובדרום, כאלה ציוני אמיתי. ארנו מספר שילדיו לימדו אותו שאהבה הולכת יד ביד עם אחריות ואושר, והדברים תמיד משולבים יחד כמו ריקוד. בבקשה ארנו. אז קודם כל אני אתחיל להגיד לכם סליחה על השפה, כי רק מ8 שנים עכשיו אני סופר, זה מתחיל להיות די הרבה, אבל עדיין אני טועה הרבה בעברית ולומד כל יום, ואני לא מתבייש לדבר בעברית, אבל ככה למדתי דווקא. אז חסר לי כמה גוונים במילים, אז שוב תסלחו לי, אתכן שאלה אותי אם אני רוצה לדבר באנגלית, וממש מאוד חשוב לי לדבר איתכן בעברית. אז עליתי לארץ בגיל 39, לפני 8 שנים, עם חלק מהמשפחה שלי. החלק שהיה אז בצרפת אמרו לי שתוך שנה אני אחזור לצרפת, כי אני לא אסתדר בארץ, כי בצרפת היה לי הישג שעבד טוב, והיה לי גם מצב, היה לי הישג בתחום תעשייה, יועצים ארגוניים בצרפת ובאיטליה, שמכרתי כדי לעזוב את אירופה, בוא להגיד את זה ככה, וגם הייתי מרצה ופרופסור ב-HEC, שזה MBA די מפורסם בצרפת ובאירופה. עכשיו, כל המשפחה הזה שהיו בצרפת הגיעו אחרי כמה שנים וגם גרים לארץ. אז כשעליתי לארץ לא ידעתי מה אני אעשה, בכלל לא, זה היה דף חדש, גם ללמוד שפה חדשה, עולם חדש, תרבות אחר. והיה לי כבר בית קטן במצפה רמון, התאהבתי בגיל 17 עם הנגב, וקניתי אז לא בית בנתניה, לא באשדוד, לא בתל אביב, קצת בהשקעה, לא כדי לגור, וזה דווקא הייתה השקעה טובה, ובית גם לחופש בחיפה, כי אשתי אז הייתה חיפאית, נולדה בחיפה, הכרנו בצרפת, אבל... ובאתי לנגב, אז כשבאתי לגור בארץ, באתי תמיד לנגב לנוח, לאווירה רוחנית שם, והכרתי מישהו שעשה שוקולה באזור תעשייה, צרפתי דווקא, ושבינתיים עזב את הארץ, זה קצת עצוב, אבל ראיתי את המקום שלו, אנגר באזור תעשייה, ואני לא יודע איך, יום אחד יצאתי מהבית שלו ואמרתי, אני אקים את אחד מהחלומות שלי, שמהילדות שלי רציתי שתהיה לי מסעדה. בבר מצווה שלי כל הילדים רצו אז האתרי, הווידאו גיימס הראשונים, אני ביקשתי מההורים שלי מסעדה 3 כוכבים וקיבלתי דווקא לטור דארג'אן בפריז, אני עדיין זוכר, קיבלתי כרטיס עם המספר של הברווז שאכלתי את זה. ופניתי לראש המועצה וכל הגופים של הנגב ולהגיד להם אני רוצה להקים פה במקום הזה במצפה רמון, איפה שלא היה אז מסעדה קצת ברמה, אני רוצה להקים מסעדה ומסביב בית מלון, אומרים בצרפתי אוברג', מקום איפה יושנים ברמה עם כמה חדרים ואוכלים בלי פלסנות ואוכלים אוכל שעושים עם חומרים מהמקום, מהנגב. אז לא חול, לא גמלים, אבל יש הרבה דברים, נגב זה ריכוז של הארץ, יש הכל שם, חוות בודדים ומוצאים את הכל. וכל יום אמרו לי זה לא יעבוד, אתה לא תבנה, ובמיוחד באזור תעשייה, כי זה המקום שאמרו לי שם אפשר לקנות, כי מול המחתש אי אפשר לקנות, כבר היו כמובן תכנון את בראשית, אבל אי אפשר לקנות. אז קניתי אנגרים, הייתי המפקח, ככה גם למדתי עברית, כי הייתי כל יום בשטח כדי לבנות, מול כל מיני בעלי מקצוע שאמרו לי זה לא יעבוד, אתה לא תבנה, זה לא יעשה, אין מספיק חשמל, אין מספיק זה. ובקיצור, פתחתי אחרי 3 שנים, קודם כל תכננתי את זה עם אדריכלים בתל אביב, ואז פתחתי את הבית מלון. הטעות הראשון והגדולה שלקחתי מומחים לעזור לי, אנשים מתל אביב שכבר הקימו מסעדות, יועצים, שאמרו לי איך לעבוד. ובמיוחד איזה צוות אני צריך במטבח, אז לא דיברתי עברית כל כך, וזה היה תחום חדש. וישבתי עם שף שהיה בטלוויזיה, אני לא אגיד מה השם שלו, ישראלי, שאמר לי, אני בא איתך, אני רוצה משכורת כזאת, אני אגיד לך איך עובדים, ותשכח מהכל שאתה מכיר, מכל התחומים שאתה מכיר, כי מטבח זה עולם שונה לגמרי.
אז הייתה סוג של קופסה שחורה, לא נכנסתי בו, ושמרתי עליהם, נתתי לו לעבוד במטבח עם 7 טבחים בסוף שבוע, ועם מחירים מאוד גבוהים לחדרים, השקעתי הרבה, עם השותף שלי השקענו 7 מיליון, לחדרים מאוד יפים, והכל לפי התקן גם, הכל תקני, הכל בסדר, ואיבדנו כסף. ראיתי את המקום שלי שעובד, ראיתי לקוחות לבוא, מרוצים, אוכלים טוב, אבל איבדתי ים של כסף, וכל חודש הייתי מוסיף הרבה כסף. ואז ראיתי את המילה הזאת, כישלון שבא, כי אני לא הייתי יכול להמשיך ככה. ואני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב, בתכן אמרה לי מאוד חשוב שהם יבינו מה לומדים, מה לומדים כשנופלים. אני רוצה להגיד לכם, לא למדתי שום דבר. למדתי כשסבלתי, וכשסובלים לבד, סובלים לבד, אנחנו מול קיר, וזה מאוד קשה. לא סבלתי משהו, לא למדתי משהו אחר. אם כן למדתי משהו, בסוף אני אגיד לכם, בסוף קרוב. יום אחד, ניר בן גל, שיש לו את אדמה, מקום איפה רוקדים, מקום מדהים, איש מדהים, באזור תעשייה לידי, באזור תיירות דווקא, זה לא אזור תעשייה יותר. אמר לי, יש לך אורח בבית מלון שלך היום, אני רוצה שתכיר אותו, זה ינקי שיושב פה. ישבתי עם ינקי, שתינו מהיין שלי, כי עשיתי עוד שטות דווקא. קניתי יקב במושב דלתון, לא היקב דלתון, יקב במושב דלתון, לעשות יין, ככה אני יכול לשתות בערבים שלי, סובל מהכישלון. והכרתי את ינקי, וינקי ישב לידי, אמר לי, מה עשית בצרפת? אמרתי לו, בצרפת היה לי הישג בתחום תעשייה, project management, בטיל, aerospace industry, automotive industry, והוא אמר לי, באותו ערב, אנחנו צריכים אותך, תעזור לנו בספייס.il, בלי לדעת מה קורות חיים, מה עשיתי לפני, קצת מה עשיתי לפני, מיד. יום אחר כך בבוקר הייתי בבסיס חמון עם ינקי, והתחלתי לעזור את הפרויקט המדהים שבזכות ינקי קיים היום ויצליח, שזה ספייס.il. ינקי פתח לי דלת באמצע סובל? איך אומרים בעברית? סובלים, סבל. פתחתי דלת, נתן לי עומק ואימון בעצמי שכמעט איבדתי בזמן הזה. ישראלי חדש, מקום כזה, לא נטוש, מקום שעובד, אבל ים של כסף. אני אעשה קצר עכשיו. נכנסתי כמו שתמיד עשיתי בעסקים שלי, במטבח, בכל מקום, הבנתי את הכל, הורדתי את העלויות, ממש. בלי לגעת באיכות, ההפך, רוב מהזמן כשנוגעים בעלויות, כי מבינים למה, האיכות עולה. לא מה שחושבים, כי מבינים את הכל, יודעים מה חשוב, מה לא חשוב, ואין בזבוז. ודבר שני, הורדתי את המחירים של החדרים. כי בראשית וגם מקומות אחרים שברו את השוק. ומהיום הזה, הבית מלון שלי באיזון, אני לא לוקח שקל, לא מרוויח שקל. מבחינת כלכלית, אני לא יודע אם זה שווה עדיין, נראה בעתיד, אבל זה עובד. יש 15 עובדים ממצפה שמרוויחים טוב, ממש יותר עובדים ממקומות אחרים, ואני מאוד נהנה לראות לקוחות מרוצים. אני רוצה להגיד, לספר לכם היום שלי לפני יומיים, כדי שתבינו מה מהדבר הזה, כל כך סבלתי, מה זה הביא לי. היום הזה הייתי באורנים בבוקר, שזה בית ספר למורים שבטוח אתם מכירים, מכללה מפורסמת בארץ, אצל החברה שלי, יערה ברון, שאני מכיר בזכות הבית מלון שלי, כי היא לקוחה קבועה עם המשפחה שלה, והיא אומרת לך דרישת שלום, כי אני יודע שדיברתם גר. הייתי אצליה כדי להקים שותפות עם העסק איפה אני עובד היום כסגן מנכ״ל, שזה לרני, עסק שפלטפורם דיגיטלי בתחום החינוך שהקימו דוב מורן ומריוס נחט, דוב שהכרתי אצלך, ומריוס נחט שהקים את צ'ק פוינט עם גיל שוויב, שלקוח קבוע שלי, שיכול לבנות את בראשית ובא רק אצלי, כמוך דווקא, ולמי אמרתי יום אחד, הכל באיזון, על יקב, אני מוכר את הענבים ועושה יין בשביל המסעדה ובשבילי, יש לי זמן. אז הוא אמר לי, אני צריך אותך ללרני, והוא לקח אותי ללרני, ובצהריים הייתי אצל מאיר אדוני במסעדה החדשה שלו בקרלטון, כי הוא בחר את היין שלי, כדי שהוא יהיה בתפחית של המסעדות שלו בניו יורק ובארץ. ומזה אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב, נופלים, זה בטוח, אתם טיפלו ותהיו לבד, אבל הכי חשוב זה איך חוזרים, איך אחר כך קמים מחדש. וזה עם העזרה של אנשים כמו
יונקי, או עוד אנשים שתמצאו מסביב, כשפתאום אתם חושבים שאתם לבד. זהו, תודה.